וברוכים הבאים ללילה הערבי. הערבי. היי, פלאשטראפ. בוא נראה מה יקרה אם אני אחרץ על המצלמה. אוקיי. גיים אובר. מהלילה הערבי. ישראל תקראת. ספרינג טראפ. What the fudge? ספרינג טראפ בלי עיניים. הלך? הלך. בוני! אוקיי. שכחתי לסגור את... כן, זה לפעמים לאגם, תמיד שיש לפעמים ששדר בוני, אז זה... הוא מפעיל ישר על... ישר. זה לפעמים. שדר פרדי! יש! אז כן חברים, כאן היה אורש וזה היה Five Nights at Freddy's 5, לילה 4, לייק, סאבסקרייב ויאללה ביי. ביי.